אנחנו איזה מישהו מעולם שלישי כזה, שעברו עליו חיים קשים. אולי זה בספר החיות שקניתי לכם. שקניתי לכם ספר החיות. כן, מחבים את זה. יש. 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 והשטן, מחרת השטן. ואלה הביצים שלהם. טוב, תגידי לי אם זה לא הנושא השמיני. אני רוצה משם. חשבתי שהם באו לביצים שלהם, רוצים לעקוד. לא, כולם יוצאים שם בדיוק עכשיו, זה כאילו משוס. שתפסתי את זה, בזמן... יש לנו מישהו שלא בוקע? איפה? לא, אני שואל. אה, לא. מעניין, יש את אותו מספר של ביצים כמספר, זה עכשיו זה יותר מדי. לא, אני בטוח שחלק יכולים להיות בבית. תוש, אתה רציני? לא, לא. אני בטוח שחלק פשוט תתכון מעצמנו. אבל דיש, מה זה? אני לא יודע. Disgusting insect בגוגל. Search in your phone, אני אחפש לך, אוקיי? Ugliest insect alive. תראי, העיניים שלו יושבים על מין צ'ופצ'יק. הוא רואה 360, פנדה. אני זוכר שנפלתי בהרצאה באיזה הליכה, כדי שהוא צריך להיות בוואנו באגנס. זוכר אותו? מה, איזה חוקים האלה? הם שמו את ה... זה איש שנראה כמו עלה, שמחה לא אוהב לי, זה יפה לו שנראה כמו עלה. שם גם כאילו טוסיק מופרד כזה. הייתי שעושים אימג'ס וחיפוש אגלי אינסקט. איזה דברים, אתה לא עוד את זה? וואי וואי, יש. חבקים זה דבר מרשים. יש לך איזה מילות תיאור להגיד לי כדי שאני... צוותות גדולות, חזקות, יצור בגודל של 5 מילימטר בערך. לארג', איך אומרים את זה?